לא, תודה. אתה מוכר לי שאני עם הגב שלך אליך? טוב, לא בכוונה. צריך לדבר שבוע שעבר, אנחנו מתעסקים הרבה עם החסידות, התעסקנו הרבה עם החסידות גם בגלל שיש לנו באופן טבעי קרבה לדבר הזה, וגם בגלל שבאמת היה לזה תפקיד חשוב ביצירת מהלך של התנגדות להשכלה ודברים שדיברנו קודם. עוד נחזור לדבר הזה, אבל שבוע שעבר דיברתי, התחלתי לדבר על ההתנגדות לחסידות מצד הגאון ומצד חוגי הלומדים, הלמדנים, בעיקר ברשות הגאון מווילנה, והחרם שיצא, שלוש פעמים ניסו לעשות חרם, ושזה באופן כללי זה עבד, אבל בחוגים מאוד מצומצמים, ולכן בסופו של דבר זה החסידות, אפשר לומר, כבשה את השטח, אבל חוץ מהערים, איפה שהיה מרכזי תורה, שהיא לא חדרה למקומות האלה, לפחות לא בשלב הראשון, ובליטה שהתורתו של הגאון והתנגדותו הנמרצת לחסידות השתלטה בעצם והשאיר את השטח פחות או יותר בלי השפעות חסידיות. כמו שאמרתי שבוע שעבר, עיקר ההתנגדות של הגאון לחסידות הייתה בתפיסתו שזה פוגע ומצמצם את מרכזיות לימוד התורה, שבתפיסה של הגאון מווילנה, ולא רק, אבל הוא ביטא את זה, עבודת השם, מכיוון שכל בתורה, אז עיקר העניין של עבודת השם זה בריבוי לימוד התורה, ובעומק של לימוד התורה, והוא ראה וזיהה שבאופן כללי החסידות פגע מאוד בדבר הזה, וגם בנתה סמכות רוחנית אחרת שלא הייתה סמכות רוחנית אחרת, שכמובן הרבי הצדיק, שזה לא דווקא למה נבע מגדלות התורה אבל מכוחות אחרים, וגם לזה הגאון מאוד מאוד התנגד. בכל אופן, בסופו של דבר, כמו שגם הזכרתי פעם שעברה, ההתנגדות הזאת היא בגדול לא הצליחה, ובאמת כשהגאון נפטר ב-1799 לפי השנים של הגויים, כשהגאון מווילנה נפטר, אז במידה מסוימת האוויר יצא מהמלחמה הגדולה נגד החסידות. הוא נפטר ב-1799. מה? 97, נדמה לי 99, אבל אל תבנה על זה יותר מדי. בכל אופן ההתנגדות בעצם המשיכה, אבל ההתנגדות של הגאון הייתה התנגדות אישית לוחצת וקשה מאוד, ממש לא רק התנגדות השקפתית, אבל גם מלחמה שכאילו יש פה איזה מרשע שצריך לעקור את זה מן השורש. בכל אופן, שהגאון מווילנה נפטר, תלמידו העיקר הבעיה, אבל עם העניין של צדיקים כביכול, העיקר הבעיה עם לימוד התורה, מרכזיות תפיסתו שהחסידות פוגעת במרכזיותו של לימוד התורה, בחלק מהמקרים היה בזה טענה מן האמת, לפחות לפי שיטתו. הוא גם כן מאוד התנגד לעניין שכל יהודי יכול להגיע לבחינה של קרבת אלוקים, כי בעצם הוא תלה את היכולת להגיע לקרבת אלוקים ביכולת הלימוד ובמרכזיות הלימוד, כאשר צריך להדגיש, כמו שאמרתי שבוע שעבר, גאון מווילנה הוא לא רק למדן, הוא גם צדיק מבחינת הקפדה על הרבה דיוק במצווה, הרבה עניינים של קדושה וטהרה, אפילו סיגופים, זה לא סתם אחד שהוא למדן ובלי קשר
שום התנהלות אישית מתוקנת. זה ידוע שהיה לו רוח הקודש או לא? אני לא חושב שצריך כל כך מהר לחלק את התואר רוח הקודש. הוא היה... הוא היה... שיטת קבלה נוגדת של האריה, זה שיטה משלו. לא, זה גם לא נכון. היה לו שיטת קבלה שהיא הסבירה אחרת חלק מהדברים מבעל התניא, היא לא נוגדת לקבלת הארי. וגם צריך לדעת, באמת זה נכון, אז אתה אמרת שהגאון מווילנה היה מקובל גדול מאוד, לא רק בניגלה. בעצם, מבחינת רחבות וגדלות בתורה, זה דמות חד במינו. הוא היה גם, הוא כתב פירוש על כל התנ"ך, פירוש מאוד מעמיק, זה נקרא אדרת אליהו, גם על התורה וגם על התנ"ך. יש את זה, כן. לא כל כך לומדים את זה, כי זה מאוד קשה וזה, אבל יש אותו. הוא כתב פירוש על, על, על הזוהר, הוא כתב פירוש על השולחן ערוך, פירוש על כל השולחן ערוך, זאת אומרת הערות, זה הערות מאוד קצרות, אבל זה כאילו כל השולחן ערוך היה בקיא בזה. הוא כתב פירוש על מדרשי ההלכה, הוא כתב הערות על הירושלמי, כאילו לא היה תחום כאילו בתורה שהוא לא, לא היה, זה דבר פילי. הוא יודע, כמו שיש לו איזה 7 שנות ו-7 דקות ביום שהוא חושב על תורה. שמעתי שפעם אחת, שנה אחת הוא אמר, ליום כיפור, החטא הגדול שלו השנה היה 15 דקות שהוא בזבז. ישן 3 שעות ללילה, שעתיים ללילה. קיצור, היה דמות מיוחדת במינו, אבל באמת התנגד בהתנגדות גדולה מאוד למלחמה גדולה, מלחמת חורמה נגד החסידות. בכל אופן, שהוא נפטר, אז תלמידו הגדול, העיקרי, היה לו כמה תלמידים, אבל תלמידו העיקרי הגדול, קראו לו רב חיים וולוז'ין. אז הוא הבין שגם כן היה יהודי גדול מאוד, למדן גדול מאוד, הוא הבין שקודם כל זה לא אישי, זאת אומרת, הוא כבר ראה, לפי תפיסת עולמו, שהחסידות היא, לפי תפיסת עולמו, זה לא רשעים, זה רק טועים. הגאון מבין לך שהם רשעים. אז הוא גם הבין ששיטת החרמות הוא לא עבד, וצריך לפעול בטוב, לא להילחם נגד הרע, או להילחם נגד הטעות. אז הוא החליט שהדרך העיקרית ליצור מציאות אחרת לעולם החסידות זה על ידי הקמת מרכז לימוד תורה גדול ורציני. וכמה שנים אחרי שנפטר גאון מווילנה, הוא הקים את ישיבת וולוז'ין, שקיבלה אחר כך את השם של אם הישיבות. עכשיו צריך להבין מה היה בזה חידוש עולמי. מה היה החידוש בישיבת וולוז'ין? צריך להבין, עולם הישיבות זה בכלל דבר מעניין, צריך פעם לדבר על זה. יש ישיבות מאז שאבותינו היו בארץ ישראל ובבבל ובכל הגלויות. מה? שם ועבר. שם ועבר, אוקיי, זה בית מדרש, זה ישיבה, אבל בכל אופן ישיבות, אנחנו יודעים לכל אורך תקופת עם ישראל, יש ישיבות, זה מקומות של תורה, אבל מאז גלות בבל, בבבל היו 2 ישיבות גדולות, 3 ישיבות גדולות, פומדיטה, סורה, נהרדה, אבל כשהישיבות אלו ירדו, העולם הישיבות, נכון, היה לו צורות שונות, בגלויות שונות, במדינות שונות, אבל בגדול זה הישיבות היו מקומיות. מה זאת אומרת? שכל ישיבה בעצם טיפלה באנשים שהיו במקום שלה, וכמו כן בעצם לא כל מי שבא לישיבה פחות או יותר היה יכול ללמוד מה שהוא רוצה. זה היה יותר בתי מדרש מאשר ישיבה במובן שאנחנו מבינים את זה היום. מה היה ממה חוץ מגמרא? כן, גמרא, הלכה, כל פעם הייתה לעניינים שלהם קבלה, ישיבת בית אל למדו קבלה, אבל כאילו למדת מה שרצית, ובדרך כלל היה, לא היה צוות רבנים, כמו שאנחנו מכירים היום, היה ראש ישיבה, זה היה ישיבה שלו, והוא נתן שיעור פעם ב... ולפעמים היה לו כמה תלמידים פרטיים שהוא לימד אותו באופן מיוחד, אבל זה לא היה כאילו עם תוכנית מסודרת, עם ארגון מסודר. וחיים וולוז'ין הקים ישיבה שזה היה שונה. קודם כל, הישיבה הייתה מוסד, איך שהוא ראה את זה, מוסד ציבורי, לא פרטי. כל הישיבות עד אז
מאז בבל, בבבל זה לא היה כך. הוא למעשה ניסה להקים את ישיבת וולוז'ין בדוגמה של ישיבות הגדולות שהיו בבבל. זה קודם כל זה מוסד ציבורי. מה זאת אומרת מוסד ציבורי? זה מוטל על הציבור, כלל ישראל, הערים השונות, צריכים לתמוך בישיבה. והישיבה היא לא מקומית, זה לא ישיבה, הוא הקים אותה בעיירה בליטה שנקראת וולוז'ין, אבל זה לא ישיבה של וולוז'ין. ולכן היא גם לא קיבלה תלמידים מוולוז'ין, או רק מוולוז'ין. זה היה מקום שאתה נוסע אליו מאיפה שאתה נמצא, שמעת על זה, היה להם גם רשת של מגייסים בהתחלה, עד שזה קיבל שם מעצמו. הוא בנה רשת של תמיכה כלכלית כללית, כל עיר, כל העיירה, היה גבאי שהיה אחרי זה לסוף כסף בשביל זה. כשאתה באת לישיבה, לא היית צריך להסתדר עם הכסף של עצמך. בדרך כלל, מי שבא לישיבות במקומות קלילות, בזמנים קודמים היה צריך שיהיה לו כסף. דיברנו על זה כמה למזרח אירופה, זה גרם בעיה שרוב הציבור שלא היה להם כסף לא יכלו, זה לא היה נגיש להם עולם התורה, ורק השכבות היותר מבוססות מבחינה כספית בעצם יכלו ללכת ללמוד. אבל הוא כאילו ניתק את זה, כל מי שמתאים יכול לבוא. עכשיו לא כל אחד יכול להתקבל, יש מבחן. עכשיו שאתה בא למקום יש תוכנית מסודרת, תוכנית שעות מאוד מסודר. אז זה לא שאתה לומד מה שאתה רוצה. הישיבה יש לה מהלך, אתה לומד את המהלך של הישיבה. בכלל המהלך של הישיבה זה היה מאוד מעניין, מהלך של ישיבת וולוז'ין. קודם כל זה היה בנוי שלמדו שם מסביב לשעון. היית יכול, שבאת יכולת להיות תלוי באיזה קבוצה, קיבלת סיווג קבוצה. יש קבוצה אחת שלמדה, לא יודע, מ-8 בבוקר עד 6 אחרי צהריים, קבוצה שנייה מ-12 עד 10, קבוצה ללילה, קבוצה שלישית, משמרות כאלו, כל הזמן, ועם חפיפה מסוימת. אז כל, מסביב לכל השעון למדו, זה דבר אחד. דבר שני, היה להם שיטה ללמוד את הגמרא, אמרתי את זה פעם לכמה חבר'ה פה, התחילו מברכות, למדו דף, אחרי דף, אחרי דף, עד שהגיעו למידה. מה? פונוביץ' ועל פי שיטת וולוז'ין? לא, היום אין אף ישיבה על פי שיטת וולוז'ין בצורה מדויקת, אבל כולם על פי ישיבת וולוז'ין באופן כללי. כי התפיסה, וגם, על, זאת אומרת, אז למדו את כל השס. זה לקח להם סיבוב של איזה 20 שנה. למדו את כל השס, התקדמו. דבר שני, או דבר נוסף, זה שהיה צוות שלם של רמי. זאת אומרת, היו לא רק ראש הישיבה, היו כמה רבנים, והשיעורים היו מחולקים לפי רמות, והיית צריך לבוא מבחנים כדי לבוא. משהו מסודר מאוד, כן, תוכנית מסודרת מאוד. זה היה חידוש הגדול של וולוז'ין, ואתה מתקדם, יש מישהו שעוקב אחרי התקדמות שלך. זה לא שאתה יושב, אתה יודע, אחד מצליח יותר, אחד מצליח פחות, יש אנשים, עוקבים אחרי התקדמות שלך, אתה מתקדם משלב לשלב. יש גם השיעורים, כמו שאמרתי, זה לא שיעור פעם לשיעורים קבועים, כמה פעמים בשבוע, אתה צריך להכין לשיעור, זה כאילו כל המהלך הזה, כל הסתכלות על המהלך, היא בעצם שונה, ולכן התחילו לזרום לשם כל מיני אנשים, חזל אומרים, זרו עם בני עניים שמהם יוצאי תורה, באמת התחילו לזרום לוולוז'ין, אנשים מכל מיני מקומות או מחברות, מחלקים של החברה שקודם בכלל לא היה להם שום גישה ללימוד תורה. אז וגם הישיבה הייתה מקום יפה דאז לפי המצב שלה. זאת אומרת ההנחה שמישהו בחור ישיבה הוא צריך לא יודע מה להתגלגל באשפתות או לישון על הספסל, רב חיים היה לו תפיסה שזה לא ככה, אלא הפך, צריך לפאר ולרומם את העניין של לימוד התורה, ולכן הוא בנה בית מדרש מאוד יפה, בניין קיים עד היום, והמקום היה מסודר, ככה, זה היה מהלך כזה. ועדיין התחילו להתלבש בתוך יותר... לא, זה עוד לא, לא, זה הרבה יותר מאוחר. בכל אופן, הישיבה הזו, תוך 20 שנה, התחילה, לא זוכר בדיוק, אבל ל-1805, 6, 7 כזה, זה 7, 8, 10 שנים אחרי שנפטר גאון מווילנה. הוא גם היה, רב חיים וולוז'ין, היה תלמיד חכם עצום, גם כן גדול מאוד בשיטת רב חיים, בשיטת הגאון מווילנה. והישיבה הזאת, תוך 15-20 שנה, הפכה להיות מרכז שלא, קודם לא הכירו דברים כאלו. אני אומר, מאז אולי גלות בבל, קודם כל למדו שם כמה מאות אנשים. שעד אז המקומות שהיו לומדים, היה יכול להיות ישיבה עם 20 אנשים, זה היה נחשב ישיבה גדולה, 30 אנשים. פתאום יש כמה מאות אנשים.
ובלימוד בצורה אחרת, ברמה אחרת. זה קרה תוך 15-20 שנה, זה הפך להיות מרכז, ומהר מאוד רב חיים הבין, גם אחרי שהוא נפטר, הוא נפטר ב-1820 ומשהו, הוא בעצם הבין שישיבה אחת זה לא מספיק. לכן הוא טיפח את גדולי התלמידים, שהם גם כן יצאו ויקימו ישיבות בסגנון כזה. זאת אומרת, תוך, לא יודע, 40-50 שנה, מאז שזה התחיל, אז הפך להיות מספר רשת של ישיבות, חלקם מפורסמים יותר, חלקם פחות. יש טלס, וזה אחד הישיבות הראשוניות שיצא מוולוז'ין, והזכרת פונוביץ' קצת יותר מאוחר, וסלובוטקה, זה ישיבות שחלקם קיימים בארץ, היום בנו אותם מחדש. זה השמות של המקימים? לא, זה השמות של העיירות, איפה שהיו ישיבות, ולכן הישיבות נקראות, זה כל מיני ישיבות בעיקר בליטה. יש ישיבת טלס, יש ישיבת פונוביץ', יש ישיבת סלובוטקה, ועוד כל מיני אחרים. ובאמת זה שינה תוך דור אחד, תוך שתי דורות, זה בעצם שינה את פני העולם היהודי, במובן הזה שכבר ללכת ללמוד תורה עדיין לא היה כמו היום בחברה החרדית למשל, שכל אחד הולך יושב לומד בישיבה, אבל זה כבר הפך להיות נגיש לכולם, והתחיל שיח של תורה, התחיל מהלך של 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 ריבוי לומדי התורה, אחר כך בוגרי ישיבות. העולם הפך להיות, התורה הפך להיות הרבה יותר חלק מהרחוב היהודי, שוב במזרח אירופה, והדבר הזה התפשט. המקור שלו היה בליטה, אבל זה התפשט גם לפולין, וזה התפשט גם להונגריה, וזה התפשט בעצם לאוקראינה לא הגיע כל כך הדבר הזה, כי זה רחוק מדי. ובמידה מסוימת גם התחילו, בסופו של דבר זה גם השפיע על העולם החסידי, כי יותר מאוחר קצת גם התחילו גם בנים ובחורים מעולם החסידות, גם כן ראו שיש פה דבר גדול, התחיל זליגה לשם. אז בסוף גם החסידויות היו צריכים להקים ישיבות חסידיות, כי במקום הזה לא דיברו נגד החסידות, ובלוז'ן זה לא היה אנטי חסידי, חוץ מזה שזה הדגיש דבר אחר. זאת אומרת, התפילות שם היו קצרות מאוד, לא הקדישו הרבה זמן לתפילות, ממש קצרות מאוד, תפילת שחרית היה משהו כמו 25 דקות, ועיקר באמת העניין היה ריבוי... כן. עיקר העניין באמת היה ריבוי גדול מאוד של לימוד תורה, ודבר הזה, כמו שאמרתי, יש אנשים באו לו כמה שנים, ואחר כך עזבו את הישיבה, הלכו להתחתן, הלכו להתפרנס, אבל חזרו למקומות שלהם ונשארו עם המהלך הזה, עם הראש הזה. זה קשור לדבר שהתחלתי את כל הסדרה הזו, שדיברתי על ההשכלה, דיברתי על עניין של הריבוי דעת שבעולם. אז פה זה עוד בחינה של הריבוי דעת, שקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. גם ניו ספרים ניו זולים, אז כבר כל אחד היה לו גישה גם לספרים. זה מהלך שלם, שעוד נדבר על זה בהמשך, על העניין הזה של עולם הישיבות, אבל הוא בהחלט קורה פחות או יותר במקביל, אם אנחנו מדברים על זמנים, פחות או יותר במקביל לזמן של הדור הרביעי של החסידות, נכון? תלמידי המגיד ותלמידי תלמידי המגיד, 1810, 1820, בזמן של רבינו בהתחלה, ואחרי זה בזמן של רבי נתן, בדברים שאנחנו מכירים, פחות או יותר בזמן הזה, הייתה הריבוי בליטה, מקום אחר, התחיל הריבוי הגדול והתחזקות של העולם, מה שנקרא אחר כך, עולם הישיבות הליטאיות. רב חיים וולוז'ין כתב ספר, שהוא ספר לא גדול, אבל ספר חשוב מאוד, שבה בעצם הוא כותב את תפיסת עולמו על המרכזיות של לימוד התורה, על פי הקבלה ועל פי הפנימיות וגם על פי התפיסה השקפתית מסוימת, שכל התורה זה נקרא נפש החיים, ספר חשוב, פעם צריך לעבור על זה, לראות את זה, חזק מאוד את העניין של הכוח של התורה. בכל אופן, אם אנחנו נעצור פה רגע ונראה, רק ניקח איזה איך אנחנו נמצאים במצב. בצד אחד החסידות הייתה לו התפשטות גדולה מאוד, אבל כשכבר באיזשהו מקום, כשבדור, בתקופה הזאת,
לא אחרי תלמידים של התלמידים של המגיד, אז זה כבר התפצלה להרבה מקומות, ולא כולם היו באותו איכות, לא כל שושלת חסידית, לא כל רבי, לא כל צדיק, היה גם, היה באותו רמה, היה גם איזשהו מקום ניוון מסוים, שכמו שהזכרתי את זה, שבגלל בעיקר באזור גליציה, ואזור שזה יותר בדרום, דרום פולין והונגריה, שם היו, התפתח מאוד העניין של הצדיקות, של הרבי עושה את הכל, ואני לא עובד, אני לא צריך כל כך, החסיד לא כל כך צריך להשקיע בעבודה שלו. אז ההתפצלות הגדולה של עולם החסידות בתקופה הזאת הביא לירידה מסוימת ברמת עבודת השם, בחצרות מסוימים, הפך להיות משהו יותר התנהגותי, חיצוני ופחות פנימי. לא בכל מקום זה היה ככה, ודאי שיש הרבה מקומות שהחסידות המשיכה את האש שבאמת היה בדורות הראשונים. אז זה מה שקורה בעולם החסידי, פולין, אוקראינה, הונגריה. בליטא יש לנו את ההתחזקות וההתחלה של הגידול של עולם הישיבות. בגרמניה יש את ההתפשטות הגדולה, זה כבר דיברנו על זה לפני כמה שבועות, לפני החסידות, של העולם ההשכלה, שכבר הוא נמצא עם הדור הראשון, זה אותו מנדלסון, והדור השני זה תלמידים של מנדלסון, אז אנחנו כבר נמצאים בתלמידים של התלמידים, שהם בעצם מרחיבים ודוחפים, כאשר רוב גרמניה וקל וחומר עוד יותר מערב לכיוון צרפת באנגליה, כבר רוב היהודים שם הם כבר בעולם של אלו שלא התנצרו, הם כבר בעולם של ההשכלה, של המשכילים. אז יש לך פחות או יותר את שלושת הכוחות האלו שהם באיזשהו מקום בטייקו כזה. זאת אומרת, ההשכלה בגרמניה, העולם הישיבות הליטאיות בליטא, ועולם החסידי בפולין, אוקראינה ובמקומות אחרים. כמובן שכל העולמות האלו ניסו ככה להסתכל על אחד על השני ולראות איפה יכול נקדם את המהלך שלהם. עכשיו אני מדבר על זה כאילו שזה איזה, התנועות האלו הן תנועות מסודרות עם יושב ראש וועד מנהל, זה ודאי לא ככה, זה תופעות כלליות. אפשר לדבר על זה כתנועה רק במובן ההמוני של המהלך, לא במובן שיש איזה החלטות. הרבה אין סמנה, פריטה רגע, זה שבוע הבא אנחנו נצטרך לדבר מה שקורה מחוץ לאירופה. בכל אופן, במידה מסוימת, הליטא זה יותר בצפון, וההשכלה בהתחלה הם דווקא ראו את עולם הישיבות כשותפים. כי אמרו, זה עולם שבנוי על שכל, על הרבה חשיבה, ובאמת מכיוון שהעולם הזה יותר קטן וקצת מרוחק מבחינה גיאוגרפית, קצת יותר כאילו מחוץ לעניין, עיקר ההתגוששות הייתה בין עולם החסידי לבין עולם המשכיל, ההשכלה. אבל במידה מסוימת בתקופה הזאת כבר עולם ההשכלה העולם החסידי הייתה כבר בהתגוננות, אפילו זה רק דור שלישי רביעי, וכבר לא האמינה, בחוץ מהבעל שם טוב, אחרי הבעל שם טוב, אולי רבנו, כבר לא האמינה שיכולה לחדור ולגלגל אחור את המהלך של ההשכלה. היא ראתה את עצמה כמהלך של התגוננות. האחרון שניסה לקדם מהלך כזה, לא לדבר על זה עכשיו, זה כמובן רבנו בנסיעתו ללבוב, ללמברג, שזה היה מרכז השכלה גדול מאוד. אבל הצדיקים אחרים, הם לא היו בקטע הזה, הם היו בקטע, הרבי זה אחרים, הם בקטע כזה של התגוננות. לא ניתן לזה להיכנס פה. לעומת זאת, ההשכלה, ושוב, לא מדובר על תנועה אחת, אבל המהלך הזה, הם ראו את עצמם מאוד עם הפנים מזרחה, זאת אומרת, לנסות לחדור לתוך המרחב של החיים החסידיים, שזה באמת רוב יהדות מזרח אירופה, והם התחילו בתקופה הזאת, התחילו בהתקפה וניסיון לדחוף את עצמם פנימה לתוך רוסיה, כמובן לתוך האזורים של מזרח אירופה, כמובן שעם הבנה שזה קצת שונה מגרמניה מבחינת החברה, מבחינת היהודים, מבחינת הפרנסה שלהם, התעסוקה שלהם, הצורת החיים שלהם, אז היו צריכים להתלבש, לא להתלבש בבגדים, אבל להלביש את זה בהתנהלות קצת אחרת. אבל הם היו תוקעים יתדות
בכל מיני מקומות בתוך המרחב של העולם החסידי. בדרך כלל זה היה, מי שדחף את זה, זה היה סוחרים או אנשים שהם הכירו את זה בנסיעתם לגרמניה, או רופאים שבאותה תקופה באו כולם מגרמניה והיו אחר כך חוזרים, נגיד יהודים מרוסיה שהוא הסוחר, בדרך כלל זה הבנים של הסוחרים, הרופאים שהם הולכים ללמוד רפואה, הם מושפעים, הם נפתחים לכיוון הזה של ההשכלה בלימודים שלהם, בעיסוקים שלהם בגרמניה, אחרי זה חוזרים למקומות שלהם, מנסים להקים איזשהו גרעין, כאשר בדרך כלל זה בא לידי ביטוי קודם כל בניסיון להקים איזו חבורה שתשב, תדבר, תלמד ביחד, תחזק אחד את השני, ואז זה ניסיון להקים בית ספר שלמשוך קצת את הילדים של העניים, לתת להם צ'ופרים, תנאים טובים, להבטיח להם פרנסה טובה, תעסוקה, ואחר כך מזה להתפשט. אחד המקום הראשון באזור רוסיה ממש, איפה בתוך העולם החסידי ממש, שניסו לתקוע יתד, זה היה כמובן אומן, והאפיקורסים של אומן, שם הקימו בית ספר. מה? הירש. הירשבר היה הבן. לאבא קראו חייקל, ואחרי זה היה הירשביר, זה בר הבן שלו, אחרי זה היה שם עוד איזה אחד, החתן גם היה בזה. אבל זה היה מה, ראייה של גאולה אחד המשכילים? לא, הפוך, המשכילים הם בכלל אמרו העניין של הגאולה זה לא שייך, זה משהו עבר זמנו. עכשיו אנחנו בגאולה, העולם המודרני, העולם, כאילו זה היה ההפך, הם ראו את... לא גאולה מבחינת משיחית, אלא מבחינת שכאילו הם מביאים אור לעולם. כן, כן, רצו להביא, להוציא את היהודים מהמקום של החשוך שלהם, מהפרימיטיביות שלהם, ודאי, ודאי. הם הקימו חברה ברוסיה, קראו לזה, לא חברה עסקית, חברה משכילית, להפיץ את רעיונות המשכילים, קראו לזה משהו כמו חברה ל... להפצת האור, משהו כזה, בעם. עכשיו... בערבון נובלתי או בעם? בעם, גם וגם. חבורת סחלין. כן. אז אומן זה היה אחד המקומות הראשונים. מקום אחר שהם אחזו בזה די בהתחלה, והם ניסו לבנות משם, זה ברדיצ'ב. אחרי זה, זה קצת פחות הלך למקומות האלו, אז הם כאילו הלכו למקומות יותר גדולים, אודסה, באזור של אוקראינה, זה היה עיר, היה יותר קל. ובגליציה, בגליציה זה שוב, זה דרום פולין ודרום מזרח אוקראינה, דרום מערב אוקראינה, דרום מזרח פולין, שם באמת הם חדרו, שם במקומות כמו אוקראינה, ההתנגדות שלהם הייתה קשה מאוד מצד החסידות. בגליציה, החסידות שם הייתה יותר, פחות עוצמתית, היה כל מיני רביז כאלו מקומיים, ושם באמת הם חדרו, יש אחד מסקיל ידוע בשם פרל, קוראים לו יוסף פרל, הוא היה גר בטאונופול, שזה עיר גדולה מאוד בגליציה, והוא כתב סטירה של העולם החסידי. זאת אומרת, הוא כאילו כתב זה בשם מזויף, כאילו בשם עת כזה, הוא כתב כאילו תיאור של חצר חסידי בגליציה. בעברית, נכון? כן, בעברית. זה מאוד מצחיק, זאת אומרת, ועצוב, בגלל שהוא מתאר דברים בצורה מדויקת, רק הוא נותן לו עוד איזה קווץ' כזה של הגזמה על הצדיקים והפדיונות, ושוב, באזור גליציה זה לא היה איזה צדיקים גדולים, זה היה כזה, נהיה כזה תעשייה כזאת. אבל הסטירות שלו הן חריפות מאוד. גם היום, שאתה רואה את זה 200 שנה אחר כך, אתה אומר, וואי. בכל אופן, הם ראו, המשכילים במזרח אירופה, הם ראו שהם לא ממש מצליחים. אז הם החליטו לחבור לשלטון, לממשלה. עכשיו, הממשלה הרוסית, הצאר, התקופה של ניקולאי הראשון, אנטישמי, שונא ישראל, שכל הזמן ניסה להכביד את ידו על יהודים, הוא שנא את היהודים, היהודים שנאו אותו. בכל מקום הוא ניסה, הוא זה שיצא עם הגזרה הקשה הזאת של הקנטוניסטים, לחטוף את הילדים, שרבנו דחה את זה, אבל בסוף זה יצא גם ככה, גזרות כלכליות. הממשלה הרוסית הייתה שנואה מאוד על היהודים, והמשכילים התחברו לזה, הם פנו
לשלטונות הרוסים, והציעו להם את שירותם לנסות לטפל בבעיית היהודים, והממשלה, יש לנו קצת את הפרוטוקולים האלו, הם החליטו שהם יתמכו בהם, התחילו להזרים להם כספים לכל מיני עמותות, והתחילו מצד אחד לבוא עם הרבה עזרה, בעיקר דרך הבתי ספר, המשכילים ניסו להקים הרבה בתי ספר, ומי שלמד בבתי ספר אלו קיבל פטור ממיסים, והוא קיבל, או ההורים קיבלו פטור ממיסים, וכל מיני דברים כאלה, פטור משירות צבאי, יכולת לגור בכל מקום, הלא החיים ברוסיה היו מאוד, לא יכולת לגור איפה שאתה רוצה, היהודים, כאילו הרבה הרבה צ'ופרים מאוד חשובים לחיים. ומצד שני, הפוך, זאת אומרת, מי ש... לא הולך לשם, אז הוא מקבל, הוא שולח את הילד שלו למשל לאיזה חדר חסידי, אז הוא צריך לשלם כל מיני תשלומים מיוחדים וכל ממש, כאילו הם עבדו מאוד מאוד בכוח, עם הכוח הממשלה. זה מצד אחד הביא להם הצלחה, כי לא כולם היו חזקים, ובאמת על המכבשים, הלחצים היו קשים מאוד. מצד שני, זה עורר נגדם שנאה גדולה מאוד, כי הם נתפסו כמלשינים, כמשטאפים, שהם עובדים יד ביד עם עם הרשעות של הממשלה. ובגלל זה, בגלל החלטה הזאת, אז זה נתן להם איזו הצלחה ראשונית, אבל בסופו של דבר זה חסם אותם. בסופו של דבר, ההשכלה, תנועת ההשכלה לא הצליחה במזרח אירופה בגדול. התהליך החילון, שאנשים יהיו חילוניים, זה קרה יותר מאוחר, כמה עשרות שנים יותר מאוחר, ולא כל כך קשור להשכלה. בעיקר זה היה קשור לזרמים אחרים, שנדבר על זה בהמשך. הציונות והסוציאליזם, הקומוניזם, פחות ההשכלה. השכלה ניסתה, אבל היא בעצם נחסמה. לעומת גרמניה, שההשכלה בעצם כבשה את רוב היהדות, במזרח אירופה הם לא הצליחו, ובסוף הם דחקו אותם החוצה, ולא הצליחו לחדור ממש לתוך ההמונים, ובעיקר בגלל החיבור שלהם לשלטונות, שזה נתן להם איזשהו קידום ראשוני, אבל בסופו של דבר זה פשוט הדבר כל כך סנוי, כל כך סנו אותם בגלל זה, אז בסוף לא הצליחו באמת בגדול. בסדר, אנחנו בעזרת השם צריכים לדבר על, קודם כל צריך, בשבוע הבא צריך לעשות טיפה מאירופה, דיברנו הרבה על האזור של מזרח אירופה, צריך לראות קצת מה קורה, לא הרבה קורה, אבל בשלב זה, אבל צריך קצת לראות מה קורה במקומות אחרים, קצת בצפון אפריקה, מקומות אחרים. עיראק גם קצת, בעיקר דברים שקורים שם יותר מורחב קורים, בעוד כמה עשרות שנים, אנחנו מדברים פחות או יותר בהתחלת ה-1800, אז זה קצת יותר מורחב קורה, אז אבל קצת ניגע בזה מה שקורה קצת במקומות אחרים, כי מתחילים לקרות דברים, ואחרי זה אנחנו צריכים... מה? אבל מתחילים דפו אותנו אחר בעיראק. יותר מורחב אבל, יותר מורחב, ואחר כך צריך לחזור לדבר על הרפורמים, כי הם עכשיו מתחילים להרים ראש, ליצור את עצמם. 1820 כזה. זאת אומרת, הם גם מתחילים. בסדר, בעזרת השם. בסוף יהיה טוב, בסוף יבוא משיח. אתה לספר לנו את זה? בעזרת השם. בסוף יהיה טוב. עוד רגע.